שלום יוטיוב, כאן ספרונאיאל. היום נסביר לכם איך להוריד סידיה, כאילו לא סידיה, קוראים לזה I know סידיה, זה לא מחשב, זה לא סידיה שלם אבל יש כאן חלקים. אז החלק הראשון זה להיכנס לספארי ולהיכנס ל iknowcydia.net. יצר קצר ולעניין. כאן אתם לוחצים גט. לי יש את זה אז אני לא אוריד את זה. הנה זה פותח לכם כמה, והשלישי זה תשארו אותו. זה עכשיו יוביל אתכם, יפתח לכם את ההגדרות. מחכים, איתי קצת כי אין לי אינטרנט. אתם לוחצים עדכן, ואז אתם לוחצים כאן עדכן, וזה מוריד לכם, כבר יש לי, זה מחק לי את זה, ויופי, זה מחק לי, לוחץ עדכן, עכשיו זה עדכן פרופיל, סיום. אפשר לצאת למסך. עכשיו יש לכם את האפליקציות. האפליקציה הראשונה, iknowcydia, שדרכה יש לכם, אתם יכולים להתקין או אפס או טוויקס, אחד מהשניים, ואני מראה לכם תוכנה שאולי כבר הראיתי לכם, אני לא בטוח, קוראים לה זפלין, אני אסביר לכם. אתם לוחצים כאן על 4 ריבועים, וכרגע מדבר על iknowcydia. לוחצים packages, לפעמים כאילו, אז יש לכם מואפס או טוויקס, זה האפשרויות שיש לכם, זה יפתח לכם. נכנסתי עכשיו לאפס, יש לכם כאן דברים. גם מלא דברים. אל תגידו, זה חרא. בעיקרון זה בלי מחשב, בלי כלום. זה הטוויקס. אז זה iknowcydia בעיקרון. עכשיו נעבור לאמא for iOS. טוען. עכשיו פותח לנו דף. בדף יש אינסטול, שים על האינסטול. זה לוקח לי כמה שניות. פשוט זה קצת ייקח זמן כי אני גם צלם וגם יש לי אינטרנט חלש כאן. אז פשוט תחכה. עכשיו אמא for iOS.net מבקש להתקין את אמא for iOS. אתם לוחצים להתקין, מחכים ואם תחלו של מסך הבית מחכים שזה ירד. זה יורד מהר. אוקיי, אז שנייה, הנה
לוחצים על אמא פוריה וסטור, ואם אינך בטוח, אתם לוחצים על זה. עכשיו, יש לכם כאן יש את אפס, זה הדברים, זה בעיקרון. זה כאן הרבה דברים כמו שאתם רואים. זה רק אומר שאישור בתוכנית צילום מאוד טובה גם הערק. אתם יכולים לדפדף כאן בדברים. שימו. אני רוצה להראות לכם משהו. טוויק יכול להיות שהראיתי, יכול להיות שלא. קוראים לו זפלין. הטוויק הזה הוא מאפשר לכם לשנות את איפה שרשום שם החברה, כאילו יופון, אורנג', סלקום. אז הם יכולים לשנות. אז התוכנה היא זפלין. עכשיו אני יכול לעשות אנבל ויהיה לי, ואני בוחר כאן סמל שאני רוצה משהו שונה. מצד שני, אני יכול למחק את האנבל ולכתוב כאן משהו שאני רוצה שיהיה. אני בחרתי בג'ונתן בסמיילי קורץ. אז כך נגמר הסרטון, ונתראה בסרטון הבא. We're gonna skate to one song only. Yeah, so hard, motherfuckers wanna fight. Shit crack. On the beat so twerky, bitch. That shit crack.
that means. No one knows what it means, but it's provocative. No, it's not. It's Gets gross. the people going. Fall so hard, motherfuckers wanna find me. Fall so hard, motherfuckers wanna find me. Fall so hard, motherfuckers. Fall so hard, motherfuckers. Fall so hard, motherfuckers. Fall so hard, motherfuckers wanna find me. That shit crack. Fall so hard, motherfuckers wanna find me.